Hello guys, כאן באטלפילד, היום רציתי להעלות גיימפליי של קוד מודרן וורפר 3. לא הצלחתי, אני אגיד לכם למה, כי יש לי בעיה בצילום קומנטרי. אז מה שאני רוצה בעצם, שכל מי שצופה בי, אני מבקש בבקשה מכם, מי שדע לצלם קומנטרי טוב ויש לו ניסיון בזה, אני מבקש שייצור איתי קשר, ואני אכתוב את הסקייפ שלי בדסקריפשן. מה עוד? בואו נראה. אז מי שיכול לעזור לי, מי שמבין, אני מבקש בבקשה. מי שידבר איתי כבר אני אגיד לו במה לעזור לי. וזהו. עד כאן היה באטלפילד, נתראה בסרטון הבא.